שלום, שמי דורית, אני מורה למדעים בראשון לציון. היום אנחנו נלמד כימיה, חטט, נעסוק בנושא הפרדת תערובות. כאשר אנחנו נלמד היום על שיטות להפרדת תערובות, אבל קודם נלמד, נזכיר לעצמנו מהי תערובת חומרים, ההבדלים בין סוגי התערובות השונים שאנחנו מכירים, התכונות המבדילות של חומרים בתערובת. תערובת היא אוסף של חומרים טהורים, אנחנו רואים כאן בתמונה, ישנם תערובות שאנחנו יכולים לראות בבירור שזו תערובת, וישנם כאלו שאנחנו לא כל כך רואים בעין, האם זו תערובת, האם זה חומר אחר, אבל כאשר אנחנו מדברים על תערובת, זה אוסף של חומרים טהורים. כאשר הלכתי לבדוק את מקור השם של תערובת, הגעתי למקור השם בתנ"ך. אנחנו, יש לנו את המכות, בעשרת המכות במצרים, המכה הרביעית היא מכת ערוב. בשמות פרק ח' נאמר, ויעס אדוני כן, ויבוא ערוב כבד ביתה פרעו ובית עבדיו, ובכל ארץ מצרים תשחט הארץ מפני הערוב. איזו חיה זאת ערוב לדעתכם? אין חיה כזאת. ערוב בעצם זה אוסף של חרקים ורמסים מזיקים שהתקיפו את מצרים וגרמו לנזק רב. אומרים אגב שזו אחת המכות הקשות שמצרים קיבלה. עוד בספר בראשית אנחנו רואים כשישראל כבר הצליחו, בני ישראל הצליחו לצאת ממצרים, וגם ערב רב עלה איתם. ערב רב. מזכיר לכם? תערובת של אנשים מצרים וגרים אחרים שהצטרפו לבני ישראל. אז אם אנחנו באמת הולכים למקרא, ערב רב זה הפעם הראשונה שזה הוזכר והפעם האחרונה ביציאת מצרים. אז בואו נזכור אחורנית, נזכר בכימיה, בשפה הכימית, אתם כבר מכירים אותה היטב. יש חומרים שהם חומרים טהורים ויש חומרים שהם לא טהורים. כאשר אנחנו אומרים חומר טהור, אנחנו קוראים לו בעלי הרכב כימי קבוע וידוע מראש. חומר לא טהור זה הרכב שהוא לא קבוע. ופה בדרך כלל בכיתה אני שואלת את התלמידים שלי, מה דעתכם? האם פחמן דו-חמצני הינו חומר טהור? האם אוויר סטרילי הוא חומר טהור או לא טהור? מים מינרליים, מה לדעתכם? אם כן, השילוב של טהור ביום-יום הוא קצת אחרת מאשר השימוש הכימי. כשאנחנו אומרים טהור בכימיה, הכוונה מאוד פשוטה. זה חומר שכל החלקיקים בו זהים. ובו אנחנו מדברים על חומר טהור, יש לנו יסודות, שזה מאוד קל לנו לזהות. כל היסודות, אם אנחנו מדברים על מבנה אטומים בודדים או מבנה מולקולרי, אנחנו רואים שכל האטומים זהים. בוודאי שזה חומר טהור. אז יש לנו את ה-O2, את ה-S8, H2, כל מיני יסודות שאנחנו מכירים אותם, והם מופיעים במקרה הזה כאן כמבנה מולקולרי, אחיד. כל המולקולות זהות וכל האטומים זהים. כשאנחנו מדברים על תרכובת כמו פחמן דו-חמצני, CO2, H2SO, חסר לי כאן מספר, ומים, כמובן שהם תרכובות ואלו הם חומרים טהורים, כי כל המולקולות זהות. בתרכובות אנחנו יודעים שהאטומים המרכיבים את המולקולות צריכים להיות שונים על מנת להיקרות תרכובת, אבל יש ביניהם קשר כימי. זה חומר חדש השונה בתכונותיו לגמרי מהחומרים, מהיסודות המרכיבים אותו. לכן אנחנו קוראים לו חומר טהור. לכן אם שאלתי קודם, אז פחמן דו-חמצני הוא חומר טהור, בוודאי. מים נקיים, כשאנחנו אומרים מים, הם כן חומר טהור, מים מינרליים כבר לא. יש לנו מים ויש לנו מינרלים בתוכם. שם יש לנו כבר תערובת. אז כשאנחנו אומרים באמת חומר לא טהור, אז יש לנו מבין השניים תערובת הומוגנית, הם מתחלקים לשני סוגים, ותערובת אתרוגנית. שניהם זה תערובת של חומרים טהורים.
אז ציינו את התערובת ההומוגנית, אנחנו מכירים למשל חלב הומוגני. זו תערובת של חומרים, בחלב יש לנו גם מים, חלבונים, שומנים. כאשר אנחנו בעצם חולבים את החלב, אנחנו בעצם, הוא לא כל כך הומוגני, הוא לא אחיד. אם נשאיר אותו עומד קצת, אנחנו נראה הפרדה בין הפרקציות. השומן יצוף כלפי מעלה, השאר ירד למטה, כולל המים, מי הגבן, ואנחנו שם ככה יכולים גם לקצור את החמאה, את השמנת, שאנחנו בעצם לוקחים מהחלק העליון. כשאנחנו מדברים על חלב, הוא עובר תהליך עם גון, תהליך בלחץ גבוה שמחלק את הכדוריות השומן לכדוריות קטנות, והופך אותו להומוגני. בעין אנחנו לא רואים את התערובת, את מרכיבי התערובת, אבל אנחנו יודעים שזה פשוט עבר תהליך, ההומו זה אחיד, מספר החומרים התאורים שמורבבים יחד, ללא אפשרות להבחין בעין. כאשר אנחנו מדברים על תערובת אתרוגנית, פה הסיפור אחר. אתם רואים כאן את הצבעוניות שבאתרוגנית, הטרו שונה, מספר חומרים תאורים שמורבבים יחד, וניתן להבחין ביניהם בעין. אם אני משווה לדוגמה קפה בוץ, קפה שחור, אנחנו נראה שיש את המשקע השחור, לכן בעצם אנחנו יודעים שזו תערובת אתרוגנית. לעומתו, אם יש לנו קפה אספרסו, שזה בעצם תמצית, אנחנו רואים שזה הומוגני. זאת ככה הגדרה גסה של הסוגי תערובות שיש לנו. אם כן, כאשר אנחנו מדברים מבחינת הגדרה, תערובת אלו שני חומרים תאורים או יותר, שלא מתקיים בהם קשר כימי בין החומרים. היחס בין החומרים בתערובת הוא קבוע, והוא לא ניתן, הוא לא קבוע, סליחה, והוא ניתן לשינוי. למה הכוונה? אם אני מכינה לדוגמה קפה שחור, אני יכולה לשים חצי כפית קפה שחור, כפית, שתי כפיות, אנחנו נקבל תערובת שאולי היא שונה, אבל נקרא לה קפה שחור, אוקיי? החומרים התאורים שומרים על תכונותיהם הכימיות והפיזיקליות בתוך התערובת. זאת אומרת, אם יש לי תערובת של אבקת ברזל ואבקת גופרית, הברזל שומר על התכונות שלו שהוא בעצם מתמגנט, נמשך למגנט. לא כך אם הוא נמצא בתוך תרכובת, למשל עם חמצן, החלודה, זו תרכובת של ברזל וחמצן, תחמוצת של ברזל וחמצן, כאשר הוא לא מתמגנט, הוא לא נמשך למגנט, הוא איבד את התכונות שלו בתרכובת, שם הוא חומר אחר לגמרי. חשוב לציין זאת. בתערובות יש לנו בכל המצבי צבירה, גם בגז, גם בנוזל, גם במוצק. אנחנו רואים כאן דוגמה, הנה אתם רואים כאן את הדוגמה עם החלקיקים הירוקים והלבנים, אתם מזהים את הגזים האלו? נכון, אלו גזים שלמדתם עליהם, גזים מצילים, ההליום והארגון, אנחנו רואים כאן שהם במצב גזי, אמנם הם חומרים תאורים, כל אחד בנפרד, אבל יחד מתקבלת תערובת אחרת. יש לנו כאן תערובת של מים עם חמצן, אנחנו רואים כאן, זה לא מי חמצן שאנחנו מכירים, לא להתבלבל, מי חמצן זו תרכובת אחרת לגמרי. כאן יש לנו מים שיש בתוכם מואשרים במולקולות חמצן, למשל באקווריום אנחנו דואגים להשאיר את המולקולות חמצן לתוך אלה שחיים בתוך האקווריום, לטובתם. כאן באחרון, ברובריקה האחרונה, אנחנו רואים, יש לנו סקסוגת במצב צבירה מוצק, אנחנו רואים של ברזל, של חום, של פחמן, הם בעצם נמצאים בפנים, זו לא תרכובת, זאת תערובת של חומרים, מאוד משתמשים בה, אנחנו יודעים את הקרבון, יש שם תערובת של חומרים שמאוד מחזקת בתעשיית הספורט, הרכב, משתמשים בחומרים האלו, שבדרך כלל לחזק אותם יותר. בואו ניקח את הדוגמה הזאת של תערובת גזית הומוגנית. בואו נראה, האם אנחנו מכירים אותה? יש לנו כאן עדי מים במצב צבירה גז, יש לנו ארגון, שהוא גז אציל, יש לנו חנקן, ויש לנו חמצן וגם גזים אחרים. מישהו יודע איך קוראים לתערובת הזאת? נכון, אתם צודקים, אוויר. ונכון שאוויר הוא תערובת גזית הומוגנית. יש לנו אפילו ממס. הממס הוא החנקן שנמצא באחוז גבוה ביותר בתמיסה הזו, ויש לנו את המומסים האחרים, את הארגון, את העדי מים, החמצן,
וגזים אחרים שנמצאים בתוכם. אז אם ככה הפרדת תערובת, בתהליך הפרדה, כאשר אני רוצה להפריד אותם, כאמור לא כל כך אמורה להיות בעיה, כי אם הם שומרים על התכונות שלהם, אז אני יכולה להשתמש ולהפריד. לפעמים זה קל מאוד, אוהבים לתת את הדוגמה של סלט פירות, שאנחנו מוציאים את הצבעים, אנחנו יודעים להוציא את הטוט, להוציא את הקיווי, להוציא את התפוח, על פי הצבעים, הצורה ניתן להוציא בקלות. אבל לא תמיד זה כזה פשוט. אז תהליך הפרדת החומרים באמת מבוסס על תכונות ייחודיות שאופייניות לכל חומר בתערובת. אנחנו קוראים לה תכונה מפרידה. התכונה מאפשרת להפריד בין חומרים שנמצאים בתוך התערובת. כאן לדוגמה יש לנו ברזל וגופרית, שימו לב, כאשר נעביר מגנט מעל התערובת הזו, אנחנו רואים את כל אבקת הברזל, כולם, כל החלקיקים מסתדרים ונמשכים למגנט שמושך אותם. מי שנשאר בצלחת זו הגופרית, שלה אין את התכונה הזו. אז אנחנו בהפרדת תערובות, אנחנו משתמשים בתעשייה, ועוד נדבר על כך בהמשך השיעור. יש לנו כמה סוגים של הפרדות. יש לנו הפרדה כימית ויש לנו הפרדה פיזיקלית. גם פה כשלמדנו כימיה, למדנו על שינוי כימי ופיזיקלי, די דומה, אבל לצורך הפרדה. כשאנחנו מדברים על הפרדה פיזיקלית, זו הפרדה שהחומרים ביניהם, יש ביניהם תכונות פיזיקליות שונות. כמו לדוגמה, הברזל מתמגנט. יש לנו חלקיקים גדולים שהם יכולים לעבור דרך מסננת. או זיקוק, אנחנו יכולים לזקק כי טמפרטורות הרתיחה, עיבוי, שונות בין החומרים בתמיסה, בתערובת. צפיפות שונה. אנחנו רואים כאן תמונה של סינון דבש מהדונג, מהכברת עצמה. הדבש בעצם עובר והחלקיקים של הדונג נשארים למעלה. לעומתם, הפרדה כימית אנחנו משתמשים כאשר החומרים בתערובת מאוד דומים, והתכונות שלהם דומות וקשה להפריד אותם מבחינת התכונות הפיזיקליות. כאן אנחנו נעזרים בשיטה של מיצוי או כרומטוגרפיה, מוסיפים חומרים ודואגים למצות את החומר שאנחנו זקוקים לו. אנחנו רואים כאן תמונה של הרצה של דיו על כרומטוגרפיה, ואנחנו מקבלים את הפרדת הצבעים שמרכיבים את אותו דיו שחור. אני רוצה להראות כאן סרטון של שיטות הפרדה באשפה, חברה שבעצם יודעת להשתמש בכל התכונות, מאוד מעניין לראות את זה, איך זה מתקיים הלכה למעשה. להפוך את הפסולת למשאב. הפסולת הביתית, התעשייתית והמסחרית מתענת אל מחלי הגריסה ופותחי השקיות. משם עולה הפסולת למסועים ויוצאת אל קווי המיון. המיון במפעל מתבצע ללא מגע יד אדם. מיון לפי גדלים באמצעות תופי סינון המכונים טרומלין. הפסולת האורגנית המופרדת בשלב הזה נשלחת למתקן משלים, מייצר ממנה דשן ושימוש חקלאי. הפרדה על ידי מפוחי אוויר הממיינים את חומרי הפסולת על פי משקלם הסגולי. מיון מתכות המכילות ברזל באמצעות מגנט רב עוצמה. מוצרי אלומיניום ממוינים באמצעות שדה מגנטי חלש. מיון אופטי, בו מזוהים החומרים באמצעות קרניים אינפרא-אדומות. כל תהליכי המפעל מבוקרים בשליטה ומעקב מלא. איכות ה-RDF נמדדת ונבחנת באופן סדור. הפסולת שנותרה לאחר המיון הינה פסולת יבשה, בעלת ערך קלורי גבוה, ומהווה מקור אנרגיה. תחליף דלק זה נקרא בעברית דלק תולד פסולת, ובאנגלית RDF. Fuse, Derive, הפסולת מועברת למגרסות ומקצצת לחלקיקים שווים בקוטר שינה בין 15 ל-25 מילימטרים המועברים למחסן. העבר הייתה נשלחת להטמנה, היום מועברת למפעל נשר.
שם נערה תחליף לדלקים פוסיליים שמקורם בנפט. במפעל משמש ה-RDF כחומר בעירה, וכי משנה המלט הוא מחליף כ-20% מחומרי הדלק. השימוש ב-RDF מביא להפחתה בפליטות של גזי החממה בהשוואה לשימוש בדלקים שמקורם בנפט. אז בפעם הבאה, כשאתם רואים בניין, שכונה, גשר או מחלף חדשים שמוקמים בישראל, זכרו שהפסולת של כולנו שותפה לבנייתה ופיתוחה של הארץ. מפעל ה-RDF, מהמתקדמים והגדולים בעולם, הוא ראש החץ במאמץ הנחוש והמתמיד של איגוד ערים דן לתברואה וניהול נכון של הפסולת העירונית. הוא משמש חלוץ בישראל לתהליך ההשבה, הפיכת פסולת לאנרגיה, או בקיצור, פלא. כאשר משלבים בין המשאבים, הטכנולוגיות ונכונות הציבור לשנות הרגלי צריכה ומחזור, אין פלא שהמאמץ המשותף להבטיח עתיד נקי כבר קיימה, נושא פרי. מדהים, נכון? לבוא ובאמת לראות את ההפרדות שהכימיה בשימוש האדם, היכולת של חברה באמת לבוא ולנצל את ה... את הפסולת על ידי הפרדה, אטום, לא נשארה כמעט פסולת, כי ניצלו את זה בעצם גם ל, גם בעצם לאנרגיה, הפיקו אנרגיה מכך, זה פשוט מדהים אותי כל פעם מחדש. רגע, אוקיי, אז אם אנחנו מגיעים בעצם הפרדת התערובות בתעשייה, מדהים לראות איפה זה באמת נכנס. אנחנו רואים בתעשייה הרפואית, בבדיקות דם שאנחנו נדרשים לעשות מהפלזמה, אנחנו חייבים להפריד את תאי הדם האדומים. לשם כך זה נשלח לסרכוז, אנחנו מסרכזים, תאי הדם שוקעים ונשאר לנו הפלזמה. ישנם מבחנות שאפשר לשים גם איזשהו חומר שפשוט גורם לשקיעת תאי הדם. אם כך, הפרדה נעשית על תכונה מפרידה של צפיפות. תאי הדם הרבה יותר כבדים מהפלזמה עצמה. אנחנו רואים שגם בתעשיית המזון, בתהליך הגיבון, אז ישנה הפרדה של הגבן מתוך כל הנוזלי החלב, שבתוכם יש מים וחומרים אחרים. תעשיית הבירה, כשאנחנו מפרידים מהבירה את השמרים או מתעשיית היין, אנחנו מסננים ומקבלים את המשקה שרצוי לנו. יש לנו את הבדיקת הקורונה שעכשיו אנחנו מבצעים, בדיקת PCR, זו בדיקה כרומטוגרפית, לוקחים דגימה, מריצים אותה, ואנחנו יכולים לראות חלילה אם לקינו בנגיף. בתעשיית הקוסמטיקה והרפואה, על מנת למצות חומר שאנחנו רוצים מתוך עלים מסוימים, אנחנו גם גורמים למיצוי, ואז אנחנו מזקקים אותו, תהליך מאוד מיוחד, ואנחנו מצליחים למצות את החומר שאנו רוצים. כמובן, תעשיית הנפט, יש לנו טמפרטורות שונות, נדבר עוד על תהליך הזיקוק והפרדה של כל נגזרת של הנפט לפי הטמפרטורת הרתיחה שלה והעיבוי. יש לנו מתקן להתפלת מים, משתמשים במסננת מאוד קטנה, אוסמוזה הפוכה שמולקולות המים מצליחות לעבור, מולקולת המלחים נשארות מאחור. כרומטוגרפיה, אנחנו עוד נדבר בהמשך. לפני הפסקה אני רוצה פשוט לשאול אתכם, לשלוח אתכם לאתגר שאתם יכולים לנסות בבית. אתם מכירים את הפפריקה האדומה? פפריקה שיש לכם בבית. תנסו לבדוק איך אני יכולה למצות ולהפריד את החומר הפעיל, החומר שנותן לפפריקה את הצבע האדום האופייני, משתמשים בו גם בתעשיית המזון, זה צבע מאכל טבעי. כיצד ניתן לדעתכם למצות, להפריד את החומר בעזרת שמן, אצטון, מים, תשימו טיפה בכל כוס, תגידו לי אתם, כיצד נקבל את החומר הזה, עם איזה ממס הכי טוב. נתראה אחרי הפסקה.
שוב שלום. חזרתי אליכם. אם כן, הצלחתם לנסות את הניסוי? הצלחתם לראות מי ממיס הכי טוב? אז באמת האצטון ממיס הכי טוב, את אותו חומר אדום שנותן את הצבע אז של הפפריקה, ניתן לנסות זאת בבית. יש גם סיבה כימית לכך. מי שימשיך ללמוד כימיה בתיכון, ידע את התשובה. אוקיי, אז כשאנחנו מדברים על הפרדת תערובות, בואו נסתכל רגע על מאחורי הקלעים של הפרדת התערובות. Your cell phone is mainly made of plastics and metals. It's easy to appreciate the inventive process by which those elements are made to add up to something so useful and entertaining. But there's another story we don't hear about as much. How did we get our raw ingredients in the first place from the chaotic tangle of materials that is nature? The answer is a group of clever hacks known as separation techniques. They work by taking advantage of the fundamental properties of things to disentangle them from each other. Simple separation techniques apply to many physical scenarios, like separating cream from milk, extracting water from soil, or even sifting out flecks of gold from river sand. But not all mixtures are so easy to unravel. In some of those cases, we can exploit the differences between physical properties within a mixture, like particle size, density, or boiling point, to extract what's required. Take petroleum, a mixture of different types of hydrocarbons. Some of these are valuable as fuels, and others make good raw materials for generating electric power. To separate them, experts rely on one important feature. Different hydrocarbons boil at different temperatures. During the boiling process, each type vaporizes at a precise point, then gets separately funneled into a container and collected as a liquid as it cools. Separation techniques also take us to the sea. In some drought-stricken countries, the ocean is the only available water source. But of course, humans can't drink salt water. One way to get around this problem is to remove salt from seawater with reverse osmosis, a process that separates water's ingredients by size. A membrane with pores bigger than water particles but smaller than salt particles only lets fresh water pass through, transforming what was once undrinkable into a lifesaver. Meanwhile, in the medical world, blood tests are a vital tool for evaluating a person's health. But doctors typically can't examine blood samples until they've separated the solid blood cells from the liquid plasma they're dissolved in. To do that, a powerful rotational force is exerted on the test tube, causing heavier substances with higher density, like blood cells, to move away from the rotational axis. Meanwhile, lighter substances with lower density, like plasma, move to its center. The tube's contents divide clearly, and the blood cells and liquid plasma can be tested independently. But sometimes, unlike oil, seawater, and blood, the parts of mixtures that we want to separate share the same physical properties. In these cases, the only way to isolate ingredients is by chemical separation, a complex process that relies on unique interactions between components within a mixture and another material. One of these methods is chromatography, a tool forensic scientists use to examine crime scenes. They dissolve gathered evidence in a gas and can monitor and analyze the ingredients as they separate and move at varying speeds due to their unique chemical properties. That information then tells scientists precisely what was present at the scene, often helping to identify the culprit. Separation techniques are not just about industry, infrastructure, medicine, and justice. One of the most technically ambitious projects in human history is a separation technique aimed at answering the fundamental question: what is the universe made of? By accelerating particles to extremely high speeds and smashing them into each other, we can break them into their constituent parts, ever so briefly. And if we succeed at that, what's next? Is there a most elementary particle? And if so, what's it made of? יפה, נכון? אם ככה בהפרדת התערובות אנחנו רואים מספר שיטות,
אני רוצה רגע להחזיר אתכם לתרכובות שלמדתם עד עכשיו. למדתם שאפשר לפרק תרכובות. שימו לב, תרכובות מפרקים תרכובות, מפרידים ביניהם. בתרכובות אנחנו נעזרים בתכונות פיזיקליות. תרכובות, התכונות הפיזיקליות לא עוזרות לי כי מדובר על חומר חדש, חומר אחד. לכן שם נדרש לפרק. אני חייבת תהליך כימי ששובר את הקשרים הכימיים ובעצם מפריד את החומרים ליסודות, את התרכובת ליסודות המרכיבים אותה. התהליך הוא שונה לגמרי. אני רוצה לקחת את שיטת ההפרדות, אחת ההפרדות שאנחנו מכירים, זיקוק. יש לנו כאן הדגמה של זיקוק מי מלח. אנחנו רואים, אני רק אגדיל את זה כדי שנוכל לראות את זה בבירור, יש לנו כאן תמיסת 50 מיליליטר של תמיסת מלח, מי מלח. כאשר אנחנו מחממים, שימו לב לטמפרטורה, פשוט הכל מתחמם. יש לנו חלק של הזיקוק, חלק של מערכת הזיקוק של מאבי מים, זורמים מים קרים המסומנים בכחול ומסולקים, מסולק החום החוצה. ברגע שמגיעים ל-100 מעלות, אנו רואים שיש הפרדה לכלי איסוף של מים, כאשר בתוך הכלי, בתוך הגולה, נשאר מה שבעצם בתמיסת המלח, המלח עצמו נשאר בתוך הגולה. זו שיטת הפרדה ידועה להפרדת מים ממלח. אנחנו גם מזקקים יין. כאשר אנחנו מחממים, אנחנו יכולים לקבל את הכהל. אין צורך להגיע ל-100 מעלות, כי הכהל, האלכוהול בעצם, הטמפרטורת הרתיחה שלו היא הרבה יותר נמוכה. תהליך הזיקוק נמצא בשימוש בכמה צורות. אני רק אסגור כאן. אנחנו נעבור לשקופית הבאה. שיטה נוספת שהייתי רוצה לדבר עליה, הכרומטוגרפיה. הכרומטוגרפיה שאנחנו רואים כאן את הניסוי שגם אותו אפשר לנסות בבית בעזרת נייר סופג, אפשר לקחת טיפרון, לשים בקוס, לצייר נקודות עם טושים שיש לכם בבית, קחו טושים, שחור, סגול, ותשימו את זה במים או בכהל, ותבדקו בעצם למה מופרד הצבע שאותו שמתם, לאיזה צבעים. אז שיטת ההפרדה תמיד תמיד תהיה פאזה קבועה, שאנחנו מדברים פה על הנייר, רצועת הנייר הסינון במקרה הזה, הפשוט. אנחנו מניחים כאן טיפה, הנייר עצמו יהיה טבול בתוך פאזה נעה, ממס כלשהו כמו מים, כמו אתנול, כמו אצטון, שאותו בעצם יהיה בכלי עצמו. ההפרדה תהיה על פי כושר הספיכה של החומרים השונים על הנייר. וזו התכונה המפרידה ביניהם. לכל אחד יש כושר ספיכה שונה. אלה שבעצם נצמדים חזק יותר, התנועה שלהם תהיה איטית, והם יעצרו באיזושהי נקודה. אלה שאין להם כושר ספיכה חזק, יעלו למעלה למעלה לגבעים שונים. אותו גובה בעצם מושווה ויודעים איזה חומר נמצא בפנים. הכרומטוגרפיה הזאת היא פשוטה, אבל משתמשים בה גם, יש יותר מתוחכמות במכשירים חשמליים, לזיהוי כל מיני תערובות גזים, לדוגמה, על ידי המרחק שאליו הם רצים. ככה, כזה, ככה זה נקרא בהרצה. אחד החומרים שאמרנו תערובת זה אוויר. האוויר עצמו תמיסה גזית, אמרנו הממס העיקרי בו הוא חנקן, יש לנו גם כמעט 79%, יש לנו חמצן ויש לנו עוד גזים אחרים. אנחנו רוצים להפריד את הגזים האלה, במה נעזר? הרי כולם גזים, אנחנו לא יכולים לסנן, אם אנחנו נחמם הם גם ככה גזים, אנחנו צריכים לחשוב חשיבה אחרת. התהליך של בעצם לקחת ולהפריד את החנקן, מכירים חנקן בתעשיית הרפואה, אצל רופא אור הרבה פעמים משתמשים, אז כיצד מקבלים את החנקן הנקי הזה? התהליך שקורה כאן הוא תהליך לא של חימום, אלא של קירור. אני רוצה את אותם גזים להפוך להיות נוזלים, בעצם לגרוע חום מהם, הרי לקרר זה לא מושג מדעי, אנחנו גורעים חום וגורמים להם לחזור להיות נוזלים. באיזה טמפרטורה זה קורה לדעתכם? מה הטמפרטורת הרתיחה של חנקן? אתם חושבים.
זה בטח לא בתחום הפלוס, כי ב-25 מעלות הוא עדיין גז. אנחנו צריכים לרדת, לרדת. בואו נראה בסרטון כיצד מנזלים אוויר ומפרידים את המרכיבים שנמצאים, תערובת הגזים שנמצאת בתוך התערובת הזו. איזה יופי. ראיתם? אנחנו מקררים בעצם, וכל פעם אתם רואים שמופרד חלק אחר. אז אני רוצה רגע לתת לכם משימה. תחשבו רגע, תציירו במחברת 5 בלונים. הבלון לפני ההפרדה מלא באוויר, והבלון לאחר ההפרדה לאותם גזים שנמצאים, שמרכיבים את האוויר. אז יש לנו את החנקן, בלון חנקן, ובלון של ארגון, בלון של חמצן, בלון של CO2. אנחנו, תחשבו, איפה הייתם ממקמים בגובה את הבלונים? כיצד הייתם מציירים את החלקיקים? האם הם זהים? האם הם מפוזרים בכל הבלון? תחשבו על כך. יהיה מעניין לקבל מכם את הציורים האלו. אז כמו שאנחנו מבינים, טמפרטורת העיבוי של חמצן נמוכה יותר משל החנקן. אז כאשר חל תהליך הקירור ומתחילים הגזים להפוך לנוזל, החמצן הוא הראשון שמופרד. כשממשיכים לקרר הלאה למינוס 196, רק אז החנקן, שהוא רוב תחולת האוויר, מופרד למחל אחר. אז אם ככה, אני רוצה לסכם. בהפרדה פיזיקלית אנחנו מכירים את הצפיפות, את המגנות, את הסינון, הציפה של עץ, יש כאלה שצפים, יש כאלה שלא, התמוססות, יכולת התמוססות במים, אי יכולת התמוססות במים. גם זו תכונה מיוחדת. אוקיי? אנחנו צריכים להשתמש בתכונות המיוחדות על מנת להפריד
מהחומרים האחרים. הפרדה כימית, ציינו את הכרומטוגרפיה, כאשר בדקנו את הממס ואת החומר שרץ על הנייר הסינון. המיצוי, שאנחנו ממצים שמנים מטרים להכנת פסמים ולהכנת קרמים לתמרוקייה. יש לנו גם זיקוק הנפט, אנחנו דיברנו על זיקוק של בעצם אוויר, כיצד אנחנו קררנו וקיבלנו את הגזים במצב נוזלי. אצל הנפט אנחנו רואים כאן ישנו תהליך אחר לגמרי. אנחנו לוקחים את הנפט, מחממים אותו לטמפרטורות ממש ממש גבוהות, 400 מעלות, ואז מתחילים לקרר. ואז אנחנו רואים שמתקבל, ישנו את הדיזל, את הקרוסן שהוא דלק מטוסים, את הנפט, את הפטרול, ובסוף בסוף את הגז. אנחנו כל אחד יש לנו מתקרר, הגזים, אותם תערובת גזים מתקררת ומופרדת למחל משלה. נשאר לנו עוד חומר כמו הזפת שמשמש אותנו לאספלט, חומרים אחרים שמשמשים אותנו לשירותי התעשייה. גם זאת תערובת, גם פה שימוש בתכונות פיזיקליות, בטמפרטורה, על מנת להפריד ביניהם. אני רוצה לדבר על תערובת, על האוויר, אני רוצה לחזור לאוויר, שוב תערובת שדיברנו עליה, תערובת אחידה. מלבד הפקת גזים, אנחנו לפעמים נדרשים להפיק מים מהאוויר. קוראים לזה קציר מים. איך אנחנו יכולים בעצם ללכוד את כל מולקולות המים באוויר, על מנת שישמש אותנו לשתייה? אנחנו כמובן נדרשים לעשות זאת במקומות שחסר שם מים. בואו נראה את הסרטון המספר על כך. אתם תקועים במדבר, שמש שורפת, האוויר יבש, חול, אולי איזה קקטוס, או גמל, עדיף גמל. קיצור, חם ויבש ואין כלום מסביב. מה לא תיתנו בשביל איזה כוס מים? אתם תקועים במדבר, שמש שורפת, האוויר יבש, חול, אולי איזה קקטוס, או גמל, עדיף גמל. קיצור, חם ויבש ואין כלום מסביב. מה לא תיתנו בשביל איזה כוס מים טובה? רגע, באוויר יש מים, גם כשהוא יבש עדיין יש בו עדים של מים, אולי אני יכולה למצוא איזה דרך להשתמש בעדי המים האלה לשתייה? בחיית שחף, כבר יש כזה! האמת שכבר יש מכשירים שמסוגלים להפיק מים נוזליים מהעדים שבאוויר, אבל המכשירים האלה לא באמת עושים את העבודה כמו שצריך. או שהם צורכים הרבה יותר מדי אנרגיה, או שהם מייצרים ממש מעט מים. עכשיו, מדענים מ-MIT ומאוניברסיטת ברקלי שבארצות הברית, פיתחו מכשיר שמפיק הרבה מים מהאוויר ומשתמש רק באנרגיית השמש. אז איך זה עובד? מה שמאפשר את כל הקסם הזה הוא תרכובת אורגנו-מתכתית, שילוב של מתכת וחומר אורגני. יחד הם יוצרים מבנה של גביש מחורר, דמיינו ספוג. המבנה הזה מאחסן בתוכו גזים ונוזלים באופן מאוד אפקטיבי. פה החוקרים השתמשו בשילוב של מתכת עם חומצה שיודעת למשוך ולקשור עדי מים. מכאן זה כבר נהיה פשוט, כמו סנדוויץ'. לוח סולרי מצד אחד, לוח חיבוי בצד השני, ושכבה של גבישי התרכובת הזו באמצע. לחלק הזה נכנס אוויר טרי ורווי עדים. מה שקורה זה שהלוח הסולרי מחמם את הגבישים מלמעלה. החימום הזה גורם לעדי המים שבתוכם לזוז לכיוון לוח העיבוי, ולוח העיבוי הופך את עדי המים לטיפות מים. משם המים זורמים לכלי איסוף, וקדימה, תוך יום אחד, החוקרים הצליחו לאסוף כמעט 3 ליטרים של מים. לא סתם מאוויר רגיל, אלא אוויר שתנאי היובש בו דומים לתנאי מדבר קשים. אז עדיין מדובר באב טיפוס ראשוני, אבל יש מצב שבעתיד הוא ייכנס לרשימת הציוד חובה של כל מטייל, יחד עם הפקל קפה וסבלן של ראש. נפלא, נכון? מרתק. איך אנחנו בעצם, יכולים גם מהאוויר בעצם, מהתערובת הזו, להפיק מים. אני סיימתי, אני מקווה שנהנתם. למדנו קצת על החומרים הלא תיאורים המקיפים אותנו בעולם, שהם הרבה יותר מהחומרים התיאורים.
אני שולחת אתכם לחדר מדעים 2020 בתוכנת סוקרטיב, אתם יכולים לסרוק את ה-QR, שם תלמדו, תמשיכו ללמוד על תערובות, להכיר אותם יותר. תודה ולהתראות.